אי שפיות זה לעשות אותו דבר שוב ושוב ולצפות לתוצאות שונות. עם כל הרצון והכוונות הטובות, זה מה שאנחנו עושים בכל מערכת בחירות. אז למי להצביע? אז ככה, קודם כל, הנחות יסוד. א', המצב במדינה חרה ונראה שזה רק נהיה גרוע יותר. ב', מתנהל חתיכת בית זונות בכנסת על הגב שלנו. ג', סעיפים א' וב' קשורים זה לזה. לא מסכימים? החיים שלכם דבש? מעולה לכם, תצביעו לביבי. אם אתם כן מסכימים אבל אין לכם למי להצביע, אז יש לי חדשות בשבילכם. בטח שמעתם איזה משהו בעבודה, ברחוב, אצל חברים, ביוטיוב, בפייסבוק, על איזו מפלגה חדשה, מוזרה, משונה, ארץ חדשה. בשנייה שאנחנו מתחילים לכבד ולהעריך מחדש את עצמנו, שזה אומר להפסיק להטיח בימניים שהם אנטי-חברתיים ופשיסטיים, או בשמאלנים שהם בוגדים ועוכרי ישראל, להפסיק להאשים את החרדים בבורות ופרזיטיות לצד תל אביבים שהם האדישים, והמתנחלים הם הטירוף. ברגע שאנחנו מתחילים לכבד איש את רעהו, זה השלב שאנחנו מתחילים לאחות את הסדקים מחדש. הבעיה החברתית שלנו היא הפערים האלה. אני רוצה שילדה בקריית שמונה תוכל לחלום על עתיד, תוכל לחלום על הזדמנויות, תוכל לחלום על אפשרות תעסוקה בכל מקום שהיא רוצה בישראל. אני מקווה שכשנגיע לכנסת נצליח לייצר את אותה פוליטיקה של תקווה, שנשכנע אנשים שאפשר לשנות. מי יעשה את זה? מי יעשה את זה בכנסת? אלה יחוקקו, ואלה ישבו בוועדות, ואלה מקסימים, ואלה מעוררי השראה. אין אף אחד שיעשה את זה, הם כולם נעצרים באתרוג אחר. היחידים שישברו את הראש בקיר עד הסוף, כדי שהדמוקרטיה הזאת תנצל, זה רק אנחנו. אתם לא מפחדים, אתם אמיצים, אתם אמיצות, תשימו זין, מה השאלה בכלל? אם המתלבטים היו מבינים כמה אנחנו הולכים להיות נגישים, כמה הולכים להיות חברי כנסת אחרים ושונים, כמה יהיה אפשר להגיע אלינו, אז הם לא מתלבטים. ברור, כי אנחנו הולכים להיות משרתי ציבור. אנחנו לא הולכים להיות לא מנהיגים ולא שליחים. אנחנו הולכים להיות משרתים, לשרת את הציבור. אנחנו נתנו את הטלפונים שלנו. אני מקבל ביום מאות פניות, כי אני שמתי בפייסבוק את הטלפון שלי. אתם זוכרים את הטלפון שלי? 0523-436-409. אנחנו הולכים לשרת אתכם. זה בסוף, אין פה התלבטות, זה אומץ. או שאתם רוצים לבוא איתנו, או שאתם רוצים להישאר עם השיטה. זאת ההכרעה. כל השאר זה קשקושים של פוליטיקה ישנה.